ההורים השכולים פשוט מתחננים, תנו לנו יום אחד, יום אחד של אחדות. תנו לנו לכבד את זכר הילדים שלנו, הבנים שלנו שנפלו למען המולדת. תנו לנו להתחבר ביחד כל מדינת ישראל. פשוט מתחננים, תנו לנו את היום הזה. ויש אנשים שאומרים, לא, אנחנו נפריע כי אנחנו רוצים להפיל את הממשלה. הפוליטיקה כאן, שבאה על חשבון השכול, על הערך המקודש ביותר שעוד נותר, הפרה הקדושה האחרונה שנותרה, בחברה הישראלית, גם הוא נרמס למרות זעקת משפחות שכולות.